ערב טוב. אני שמח לראות בפעם השנייה השבוע קהל אוהד שבא לשמוע את הסטודנטים שלנו. אנחנו מתחילים להתרגל לבית החדש שלנו, ולמי שהגיע ממגרש החנייה הזה יכול לראות את הבניין החדש שנבנה לבית הספר למוזיקה. זאת תהיה שמחה גדולה ואירוע מאוד מיוחד בנוף התעשייה של המוזיקה בישראל, שמבנה באיכות כזאת יהיה לסטודנטים שלנו כשנעבור הנה. הערב הזה מוקדש לקורס הגשת שיר, שזה קורס שבו מתמקדת המנחה של כל האופרציה הזאת, וזאת עדינה פלדמן, אתם תראו אותה, ואיך להעביר לסטודנטים ולסטודנטיות את התחושה של מה צריך לעשות על הבמה. כי זה לא מספיק שיש קול טוב, צריך לדעת איך להתנועע, צריך לדעת איך לעמוד מול מיקרופון, וצריך לדעת איך להעביר את המסר. זה הדבר החשוב ביותר. ההפקה הזאת, הערב, היא הפקה שביעית שלנו, העונה. כשאני אומר עונה, אני מתכוון לסמסטר. וזה כמעט יוצא דופן לחשוב שבמהלך סמסטר של 3.5 חודשים, הסטודנטים, מעבר לכל החומר התיאורטי והמעשי שהם לומדים, מוצאים את הזמן להתמחות ולעשות הפקות שאין להן תחליף, כי זה זמן במה וזה דבר שלא ניתן לקבל אותו בשום מקום אחר, לא בכיתה ולא במקום אחר, אלא על הבמה. ולכן היו לנו הפקות של זמר עברי, של מוזיקה קלאסית. היה פה ערב הרכבים יוצא מן הכלל ביום שני האחרון של כל הרכבי המכללה. היה ערב של עם קורין אלעל, של שירים מקוריים, והיו עוד שני ערבים של הגשת שיר. וזה פקל כל סמסטר. 7 או 8 הפקות, נותרו לנו עוד הפקה אחת עם שלומי שבן של שירים מקוריים, וזה חותם את הפעילות הסמסטריאלית. אני רוצה לומר שאני מאוד מעריך את הנוכחות של רקטור הקריה האקדמית אונו, שהוא כמעט באופן קבוע מכבד אותנו בנוכחותו, כי הוא אוהב מוזיקה בנשמתו, פרופסור דודי שוורץ. תודה רבה שהגעת, דודי. כנראה שאת כל התודות המקצועיות עדינה תכננה בטקסט, אז אני לא ארבה, אני רק אומר שנעשתה פה עבודה ושילוב יוצא מן הכלל של הקורס של עדינה, שהוא קורס של הגשת שיר, לבין עבודה וניהול מוזיקלי אינסטרומנטלי של רנקו ריכטמן, שהוא היועץ האקדמי שלנו והמוזיקאי יוצא מן הכלל, ועיבודים שלו ושל בני קלצ'קו, זה בוגר שלנו והיום הוא סטודנט שנה ד', וזה פשוט תענוג צרוף לראות איך כוחות משלבים מאמץ ומביאים לתוצאה, שעד עכשיו אני יכול להגיד שכל הערבים האלו של קורס הגשת שיר היו יוצאים מן הכלל, ואין לי ספק שגם הערב הזה אתם תהנו. אז שיהיה לכם ערב נעים וכל טוב.
טוב וברוכים הבאים לערב The American Story בביצועו של אנסמבל גלי. לפני שנתחיל אתם מתבקשים לכבות טלפונים בבקשה. הערב אנחנו ניקח אתכם למסע מוזיקלי בעקבות השירים, המלחינים והכותבים הגדולים של המאה ה-20 באמריקה. שירים שנכתבו במקור להרכבי ביג בנד, מחזות זמר, טלוויזיה וסרטים משנות ה-20 ועד שנות ה-80 ונחשבים ללעיתים גדולים עד היום. כמו השיר שפתח את הערב בביצוע האנסמבל Singing in the Rain שנכתב ב-1929. הביצוע המוכר ביותר לשיר לקוח מהסרט הנושא את אותו השם מ-1952 ובוצע על ידי הזמר, השחקן והרקדן ג'ין קלי. מה שמוביל אותנו לעוד שיר מופלא, שנכתב ב-1931, As Time Goes By. שיר שזכה לתהילה גדולה כשיר הנושא של הסרט הטור הפרסים, קזבלנקה, שיצא ב-42, בחיכובו של המפרי בוגארט. מיד לאחריו אנחנו נשמע את השיר Don't Get Around Much Anymore, שיר ביג בנד של הדוקס דיוק אלינגטון ובוב ראסל. Bye.
And the movies that we
Love is Here to Stay הוא שיר שכתב ג'ורג' גרשווין, פסנתרן ומלחין יהודי-אמריקאי, שיצירותיו חצו את גבולות הז'אנר הקלאסי והפופ. בין יצירותיו הידועות ביותר נוכל למצוא את Rhapsody in Blue, An American in Paris והאופרה Porgy and Bess. בשנת 1937, כשהיה רק בן 38 ובשיא הצלחתו, נפטר ג'ורג' כתוצאה מגידול מוחי. כמה משיריו הפכו לקלאסיקות ג'אז וזכו להמון ביצועים וגרסאות על ידי זמרים ומוזיקאים מהשורה הראשונה. ואנחנו ממשיכים לתקופת הביג בנד עם השיר Satin Doll, סטנדרט ג'אז שנכתב על ידי דיוק אלינגטון ובילי סטרייהורן למילותיו של ג'וני מרסר. השיר נכתב ב-1953 והוקלט אין ספור פעמים בביצועים שונים על ידי זמרים כמו אלה פיצג'רלד ופרנק סינטרה. דיוק נהג לסיים את הופעותיו עם השיר הבא שנשמע, Satin Doll. Cigarette holder, which wigs me over my shoulder. Doing my
Georgia, Georgia, the whole day through, just an old sweet song keeps Georgia on my mind, Georgia on my mind, Georgia, Georgia, a song for you, comes as sweet as clear as moonlight through the pine. Other arms reach out to me, other eyes smile tenderly. Georgia, Georgia, no peace I find, just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Georgia on my mind נכתב על ידי סטיוארט גורל והוגי קרמייקל. מספרים שהשיר נכתב לאחותו של קרמייקל, ג'ורג'יה. אבל המילים בשיר מתארות את ג'ורג'יה באופן כל כך מרופל, עד שלא ניתן היה לדעת בוודאות למי השיר באמת מתייחס. מאוד מהר השיר זוהה עם המדינה ג'ורג'יה, ואפילו הוגדר כהמנונם הרשמי ב-1979. ישנם הרבה מאוד שירים שנכתבו במיוחד לסרטים, אך יש כאלו שהם בלתי נשכחים. כמו השיר Moon River מתוך הסרט Breakfast at Tiffany's משנת 61. גם השיר שנשמע אחריו הפך ללהיט וזכור לכולנו מתוך הסרט קצין וג'נטלמן בחיכובו של ריצ'רד גיר. עם הדואט האלמותי של ג'ו קוקר וג'ניפר וורנס, Up Where We Belong. שירים אלו משאירים על המאזין רושם כל כך חזק, שכשאנחנו נזכרים בסרט, הדבר הראשון שחושבים עליו הוא השיר. Thank you.
So